בוקר טוב. בוקר אה, טוב. אנחנו מדברים היום עם רוני בן עמי, אה, חובשת אחות בסניף בסניף חוף הכרמל של איחוד הצלה. בוקר טוב רוני. בוקר טוב. ספרי לנו איך הגעת לאיחוד. אה, שמעתי על איחוד מכמה מקומות. אני עובדת במיון בהלל יפה. יש את דוד אפריאט שהוא פרמדיק ואח אצלנו במיון, והוא כן, סיפר לי על הארגון. בין היתר גם רן ובר, שהיה לפי דעתי המתנדב הראשון פה במושב באבונים, גם סיפר לי שהוא התנדב לאיחוד. וזה יום אחד יצאתי מהבית, ופתאום אני רואה את ערן בהמשך הרחוב, עושה לי עם הידיים ככה, וקורא לי רוני בואי בואי בואי, והוא היה עם הווסט של איחוד. אני רצה אליו, הייתה איזושהי קריאה של איזה מטופל, מחייאה, כלומר משהו מאוד מאוד רציני, ובאותו רגע הבנתי שאני חייבת לעשות את זה גם, כי אם קורה משהו ליד הבית, אני יכולה להשתמש בכל הכלים שיש לי, והמיומנות שיש לי, במקצוע שלי, פה בסביבה המיידית שלי. אז כן, שם מיד הטלפון הבא היה אליך לפי דעתי צ'ארלס. כן, היינו באותו מקרה ביחד. נכון? כן, כן, כן. אוקיי. וספרי לי קצת איך זה להיות חובשת בקהילה הקטנה, כאילו היתרונות ואולי החסרונות. אז בגדול, הרוב יתרונות אני חושבת, בגלל שזה באמת קהילה קטנה וכולם מכירים את כולם, אז זה נורא כיף לתת מענה לאנשים שחשובים לך ובסביבה שלך. כיף להיות זמין פה ברגע שאפשר. כן, כן, ו, אני נהנית מזה. כן, ויש לך בעיה אבל כאילו שאנשים מתקשרים עלייך בדברים שהם לא כל כך קשורים כאילו למה שאנחנו עושים. כן, אז מתקשרים המון, המון, מתקשרים לא מעט, צריך לשים שם כן, גבולות, כן, אבל כמו בכל מקום שצריך לשים גבולות, בקהילה כן, קטנה אני מניחה. כן, נגיד, יש פתאום אנשים אומרים לי, טוב, אני חייב עירוי עכשיו, וכמובן זה כן, לא בסמכותי, אני יכולה לעשות את זה, אבל זה לא משהו שאני אעשה, בטח בסביבה כזאת ובבית. כן, אז צריך לשים גבולות, ותמיד גם אני אומרת, כלומר, שההמלצות שאני נותנת הן בגדר, עוד פעם, או כאחות, או כחובשת, או כחברה, תמיד צריך לשים את זה כן, נכון, בפרופורציות, נכון, כן, בפרופורציות הנכונות, אבל כן, בגדול זה כן, אתה יודע, גם מגיעים למפתן דלתי, בטח גם אליך, נכנס לי קוץ, או כל כן, מיני כאלה. כן, נכון, רוב הזמן להפך, נעים לי וטוב לי לתת עזרה כשמישהו זקוק לזה, בטח בסביבה המיידית. כן, כן. וגם היו מקרים גם שהגעתי לאנשים שהיו להם סימפטומים מסוימים, לא היה לי כל כך מה לעשות בשטח, אבל אמרתי להם שהם צריכים להגיע למיון, כאילו צריך להזמין נכון, אמבולנס, ואז הם חזרו ואמרו לי, הצלת לי את החיים, כאילו נכון, תכלס כאילו לא עשיתי כלום, כאילו אמרתי להם להזמין אמבולנס, נכון. אבל אבל למה זה הרבה? גם אליי התקשרו פעם, אומר, נכון, יש לי חבר, מכר שכרגע אצלי מתארח, לא מכירה אותו אפילו, בואי תבואי, יש לו כאבים בחזה. אמרתי כן, לו, תראה, הדבר היחיד שכרגע אפשר לעשות זה או לתת קריאה ואני באה כמו שצריך, או אם אתם חושבים, מוזמנים מיד כרגע לפנות למיון. וזה כן, הרגע, בטח מצבים כאלה אנחנו לא משחקים ולא לא מתבלבלים לרגע, ובכאלה מצבים צריך מיד לפנות למוקד חירום, כן? נכון, כן, ושם באמת מצילים חיים במקומות האלה. נכון. וספרי לי קצת על העבודה שלך במיון, כמה שעות זה בשבוע, וגם מה תתייחסי, אם את יכולה, להבדל בין להיות אחות במיון ולהיות חובשת בשטח. מהמם. אז במיון אני עובדת 3 משמרות בשבוע. בדיוק הרחבתי לי כרגע משרה, עוד רבע משרה במחקרים, אבל זה סיפור אחר.
אז במיון אני 3 פעמים בשבוע, מה שמאפשר לי גם, המיון הוא מאוד, מאוד אינטנסיבי, לעתים גם מאוד כאוטי, אז זה שאני 3, לפעמים 4 משמרות בשבוע, אז בעצם מאפשר לי לצאת ולהתנתק מהדבר הזה, כי כשזה בצורה אינטנסיבית של הרבה משמרות בשבוע, אז ממש חיים את הדבר הזה, וחייבים לעשות את הניתוק מתוך המיון למחוץ למיון. אני מאוד אוהבת את העבודה הזאת, לפעמים יש לי רגעים, גם אחרי משמרת לילה קשה, 6 בבוקר, אני מסתכלת על המיון שהוא התרוקן, לא תמיד הוא מתרוקן ב6, ואני מסתכלת, אומרת, בונה, אני ממש בסרט, אני חיה בסרט של מירת ER, ואני מתה על זה, זה נורא כיף, יחד עם כל הקושי שיש בדבר הזה. אז אני מתה על זה, בגדול כיף לי נורא שם, אז אני רואה את עצמי עוד כמה שנים טובות. יחד עם זה יש באמת קושי מאוד גדול, המערכת קשה, חסר אנשים, חסרים צוותים בכל הרמות, גם רופאים, גם אחים ואחיות, כוחות עזר, אנחנו עובדים באמת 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 קשה, וגם נתקלים במצבים שהם לא פשוטים. אני נגיד, אין לי בעיה לראות ככה את הקרביים מבפנים החוצה, אין לי בעיה עם זה, אבל יש מישהו, למשל יש לו משפחה מבחוץ שמחכה לאיש היקר הזה שנפגע או במצב מאוד קשה. זה המקומות שלי מאוד קשה, שאני נפגשת איתם ושם קשה לי, או טראומות מאוד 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 קשות. אבל עם זה הם מתמודדים, יש חבר'ה, יש לנו אחלה חבר'ה במיון ששם שופכים ומדברים, לבעלי אני משתפת אותו, יש גבול גם שם, אני יודעת מתי איפה לא לשתף. ושאלת אותי גם על ההבדל בין המיון כחובשת בשטח. יש הבדל ממש גדול. קודם כל במיון אני תמיד מגובה בצוות. תמיד יש איתי עוד אנשים, כאילו נדיר שאני אהיה שם באיזשהו מצב לבד, ובשטח זה לא תמיד ככה, אני יכולה להגיע נגיד ראשונה, ואז אני לבד, אז אין את הגיבוי הזה. בשטח הכלים שלי מאוד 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 מוגבלים, בטח בתור חובשת. אין לי תיק עם תרופות, ואפשר מיד לתת איזשהו מענה כזה. אז זה אתגר ממש מסוג אחר, זה מעניין, זה אחלה, גם הסביבה, הרי הסביבה, עוד פעם, היא לא סביבה טיפולית אף פעם, שזה גם משהו שהוא מאוד מאתגר, אבל הכיף הגדול, באמת שאפשר לתת מענה זמין פה לקהילה שלך, שזה נפלא בעיניי. כן, אני גם מתנדב במיון ברמב"ם, ואני חושב שאחד מההבדלים הגדולים זה שאתה מגיע למקרה בשטח ואין לך מושג, כאילו אתה מגיע, אתה רואה מישהו מחוסר הכרה ואתה לא יודע ממה זה קרה, אין לך בדיקות דם, לפעמים אין שם מישהו להסביר מה קרה, והרבה פעמים עם העיניים שלך אתה צריך להסתכל, לפני שאתה מוציא את כל המכשירים שלנו, להסתכל מסביב ולהחליט בראש שלך מה קרה, כאילו להסתכל על זה דרך עיניים של חובש. נכון, גם יש המון בכלל במקצוע הזה, אחרי שיש כבר ידע וניסיון, יש המון מה שאני עם תחושות בטן. זה קורה לי המון, ונורא צריך להקשיב שם במקום הזה. אם משהו קטן עולה, צריך לעשות את זה. אם כרגע כן, לשים את המדבקות דפיברילציה, אם זה מה שעולה בראש, אפילו שלאו דווקא יש את כל הסימנים. אתמול הגיע למשל המיון, פרמדיקים פינו מישהו, נפילה באוטובוס, איבוד הכרה, סינקופה, והם אמרו לנו בעצם שהוא מגיע עם הפרעת קצב, הגיע לאחר החייאה. מה מסתבר בכלל? יש לו, סיפור מאוד עצוב, יש לו בכלל גידול במוח שעשה פרקוס שהוא נפל וגרם לזה להפרעת קצב משנית. ואז הפרמדיקים באו ושאלו, לא היה להם מושג, הם ראו נפילה, חבלת ראש, כלומר, וכל הסיפור הזה אחרי זה, בעצם בשטח אי אפשר לזהות את הדבר הזה. גם אצלנו זה קורה רק אחרי CT בכלל, כל ההבחנה הזו. אז זה נכון, באמת בשטח אתה באמת מעט מאוד כלים כדי הרבה פעמים, בטח שאם יש קושי באנמנזה ולאו דווקא יש מי שמדבר, אז באמת קשה שם המקום הזה, הוא מאתגר. כן, יש למשל משהו ששמתי לב, שאני מגיע למישהו בקריאה, דבר ראשון, אני בודק לו דופק, כי הוא לא דווקא סופר, אבל
מרגיש המהירות, החוזק וזה, במיון זה מאוד נדיר. כמעט נכון. אף אחד לא שם אצבעות לבדוק דופק. כי הם מחברים אותו למכשירים ורואים את זה. נכון, אבל אתה יודע מתי צריך לשים דופק? במיון כן, מתי אני שמה שאני רואה איזשהו מיסמץ' בין נגיד אני רואה במוניטור מישהו נורא טכיקרדי או נורא ברדיקרדי, אני רגע שמה כן, שם יד, כאילו אם זה לא נראה לי יחד עם שאר הסימנים, כן, וגם במצבים כאלו זה באמת רק במיון קורה, או בבית חולים, שמישהו עם קוצב. כן, אתה יודע, נכון. אם הקוצב נותן את הקצב, לא תמיד, כן, לא בטוח שזה בגוף הקצב שם. כן, נכון, זה אבל מטעה. נכון, אנחנו באמת ממש פחות משתמשים בזה, נכון. זה נכון. כן. את יכולה גם להתייחס להבדל הזה בין, שבמיון, נגיד, את עובדת את 8 שעות ונגמר המשמרת, שבבית את יכולה לצאת באמצע ארוחה לאחייה, ואז לחזור הביתה למשפחה והבית. נכון, נכון. אז אצלי, כשאני למדתי, עשיתי את ההסבה להיות אחות, אז הילדים שלי היו קטנים, אבל לא נורא קטנים, לא היו תינוקות, כלומר, הם ליוו אותי לאורך כל הלימודים. אני עוד לפני כן בכלל עשיתי רפואה סינית, למדתי רפואה סינית והתעסקתי בזה כמה שנים, ועוד בלימודים של רפואה סינית, שם בעצם נורא נהניתי מהלימודים של הרפואה הקונבנציונלית, ושם בעצם בעלי בזמן הלימודים ליווה אותי כל הזמן, כלומר היינו מדברים על זה, הוא היה עוזר לי בלימודים, ולאחר מכן גם בהסבה לסיעוד, אז הילדים היו בסביבה, והייתי כן, פותחת איתם ספרים ומראה להם, כלומר הם מאוד, כל המשפחה מאוד מאוד בעניין, כן, כן, מכירים מונחים רפואיים, אז כשכולם בבית ויש איזושהי קריאה, אז אני אומרת, יש קריאה, אז אומרים, קדימה, תצאי, ואני חוזרת, ומה היה, ואצל מי זה? אני אומרת, לא, אי אפשר להגיד אצל מי זה היה, כן, נכון, ואז הרבה פעמים, צריך כמובן לסנן, אבל מה שאפשר, הם מאוד בעניין, וגם לי זה עוזר, כאילו לאוורר כן, את זה, כלומר, כמובן צריך לדעת מה להגיד ולמי, אבל במקום הזה, במקום המשפחתי זה נחמד, כי זה באמת נותן לי מאוד יד לשחרר ולאוורר, ומה ש-too much, אז יש לי את החבר'ה שלי במיון, או החבר'ה מאיחוד, ששם כבר אפשר לדבר איתם על דברים שהם יותר קשים, וזה עוזר לעשות את המעברים האלה בעצם, לדבר את זה. כן. את דיברת קודם על מה עשית לפני שעשית איפה עשית את ההסבה? בהלל יפה. ואיך, כן. ואיך זה היה התוכנית שם? זה היה, לי זה היה נהדר, וזה גם היה מאוד מאתגר. אני, כשהתחלתי את זה, אז הילדים היו עוד פעם, לא תינוקות, אבל קטנים, ועבדתי גם תוך כדי, כן, ובעלי הייטקיסט, אז הוא היה מהבוקר, וזה היה לפני עידן הקורונה של הייבריד, אז הוא היה מהבוקר עד הערב בעבודה. אז זה כן, היה מאוד מאתגר, אבל המסלול שם נהדר, קודם כל יש שם מנהלת מקסימה, שמירב בן נתן, שהיא באמת באמת תומכת, רק כל מי שזקוק למשהו פונים אליה, היא all in, באמת היא מדהימה. כן, בזמנו אני חושבת שאולי זה גם היום ככה, המסלול הוא של כמה ימים בשבוע, כך שאפשר היה לשלב גם הורות ועבודה ביחד. הוא מאוד מאתגר כי הוא אינטנסיבי, אין שם חופשת סמסטר ללמוד למבחנים. לומדים כן, שם כל הזמן, זה 2.5 בערך. עכשיו, אני לא באתי ללא שום ידע בתחום, אני בגלל שבאתי עם הרפואה הסינית, אז היה לי שם ככה, ועוד למדתי עוד קצת איזושהי רפואה משלימה לפני, אז בעצם כל אנטומיה, פיזיולוגיה, פתולוגיה, זה משהו שהכרתי ואני מכירה, ועוד גם אני עבדתי 12 שנה בבית מרקחת, שהוא גם קונבנציונלי וגם רפואה משלימה סינית, והייתי צמודה שם לכמה רוקחים מדהימים, רוקחת אחת במיוחד, אז כאילו התחום הזה הוא בכלל לא זר לי, אז כאילו זה היה מין מעבר מאוד מאוד טבעי. כן, בעצם הבית מרקחת הקונבנציונלי הזה הוא זה שהבנתי שם שאני רוצה לעשות את ההסבה הזאת, מהרפואה הסינית להיות אחות. ואת חושבת שרק הזה של הרפואה האלטרנטיבית סינית עוזר לך עכשיו בתור אחות וחובשת? אז תראה, אנחנו בתור אחות מיון וחובשת, אנחנו מתעסקים בעיקר עם חירום. כן, ורפואה משלימה מקומה פחות בחירום.
כן, פחות ברפואה דחופה. היא באמת רפואה דחופה, וגם כשהתעסקתי רק ברפואה משלימה, תמיד תמיד אמרתי, זה נקרא רפואה משלימה ולא אלטרנטיבית, היא לא במקום, היא בנוסף. ויש לזה פחות מקום ברפואת חירום. כן, המקום של זה יותר אחרי. אני כן משתמשת בזה עוד פעם בהתייעצויות של ככה חבר'ה גם בקהילה וגם אנשים במיון, שיש איזה רגע ומספרים לי גם הצוות נגיד, אז זה יותר על מקומות שהן בעיות כרוניות יותר ושיפור איכות חיים, שם זה יותר נכנס, כי ברפואה המיידית הדחופה, אתה לא תשים מחט ותפסיק דימום, זה כן, פחות המקום לזה. כן. אמ, עכשיו, את ספרי לנו קצת על המקרה אחד שאת זוכרת במיוחד בתור חובשת. לדעתי גם סיפרתי אותו באיזה סרטון שלנו אחר, אבל אני זוכרת אותו ככה, אז אני אספר אותו עוד פעם. הייתה קריאה בחוף. החוף הוא מאתגר, כי הולכים בחול, אז הייתה קריאה על פרכוס. כן, והגעתי עם סיוון גולן, שהיא פרמדיקית שלנו, שתמיד כיף להגיע איתה. כי אני עם שלי חובשת ואחות, וסיוון פרמדיקית, אז יש לנו ציוד, אז אנחנו ככה, זה נעים מאוד להגיע ביחד. כן, והחבר'ה בחוף, החבר'ה של השמורה, ששמורת הבונים מקסימים. אנחנו עובדים איתם ממש בשיתוף פעולה, את איילת, פארס, ישר מעלים אותנו, אם אפשר, על הריינג'ר, ומביאים אותנו למקום שזה נורא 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 עוזר. והייתה שם בחורה עם תסמונת דאון, אחרי פרכוס, והיא הייתה בשלב שנקרא פוסט-טקטלי, כלומר שלב של אחרי הפרכוס, שהיא כבר ללא פרכוס, אבל היא עדיין לא בהכרה מלאה. והושיבו אותה, אבל הושיבו אותה, היא הייתה מין שכובה ישבה כזו, שהפרצוף שלה למטה בחול, ואצל מטופלים כאלה מיד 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 צריך לשמור להם על נתיב אוויר בעצם. עכשיו, בגלל שהיא עם תסמונת דאון, אז המקום שם קצת יותר מאתגר, מבחינת אנמנזה, הייתה איתה מטפלת מקסימה, ולמזלנו היא לא פרכסה שוב, עד שבאמת הצלחנו לפנות אותה. הייתה מאוד אדומה, כאילו שהייתה בשמש המון זמן, אבל עזרנו לה, ככה חיברנו אותה לחמצן, קצת קיררנו אותה, ואז כן, חבר'ה של מד"א הגיעו, ופינינו אותה. כן, יופי. ו... ואת רואה את עצמך בעוד נגיד 10 שנים עדיין עובדת במיון? 10 שנים, אני חושבת שלא. 10 שנים זה הרבה זמן, כן. כן, זה שוחק, זה עבודה שהיא שוחקת גם המשמרות, זה המשמרות לילה, הן קשות כי זה גובה מבחינתי 2 ימים, להתכונן, כלומר לישון לפני, ויום אחרי, אין לדעת איך אני קמה. אני יכולה להיות כן, נעימה וסבלנית, ואני יכולה להיות קצרה מאוד. כן, אז זה גובה איזשהו מחיר. כן, אני אהיה שם עוד כמה שנים טובות בהחלט. כן, תמיד אמרתי נכנסתי הרי בהסבה למקצוע, כלומר לא ילדה בת 20 שאיזה חלום גדול, אוטופי על מצב של מערכת בריאות מדהימה, כן, נכנסתי בידיעה על הבעיות שיש למערכת הבריאות, כן, ותמיד אמרתי ברגע שאני ארגיש שהמערכת גוברת על היכולת שלי, בתחושה הפנימית, לתת מענה ולהרגיש טוב עם זה, זה יהיה הרגע שלי ללכת. כן. אני לא שם, אני זה עוד ממש לא לא שם, קרה. כן. כן, אז בינתיים, אבל איחוד, אם אתה שואל את אותי, אז לגמרי עוד 10 שנים אני שם. כן, כן, כן. יופי. טוב לשמוע. אמ, ו... ואת חושבת שאת מקבלת מאיחוד, כאילו כל מה שאת צריכה בתור תמיכה, גם ציוד וגם נפשית או הכשרה? וואו, איחוד בטח. הלוואי שלי היה היום איפה שאני נמצאת, ובטח עם השנים אני רוצה להאמין שיהיה לי, את הזמן בכלל לקבל אפילו עוד יותר את מה שייחוד נותנים. כל המפגשים האלה שהם עם הרצאות, וזה מדהים בעיניי, על אף שבאמת אני למדתי את כל הדברים האלה, אני יודעת, וגם לי יש את ההכשרות שלי יש, כאילו, שהן מאוד מעמיקות, אבל יחד עם זאת, כל ההרצאות שנותנים, או בכלל חומר ששולחים,
ואנשים שאפשר לדבר איתם, זה תמיד טוב, זה תמיד טוב לחזור על דברים ולרענן ולחדד, זה מדהים בעיניי, זאת עטיפה מדהימה. גם לא הייתה פעם שהייתי זקוקה לאיזשהו ציוד שלא היה מענה במיידי, ויש את החבר'ה מהחוסן שתמיד זמינים ותמיד מזכירים את זה. אני חושבת שאיחוד, לפחות מה שאני חווה אצלנו, בניגוד למערכת הבריאות, להפך הוא מאוד עוטף, כאילו זה... אני מאוד מתרשמת מהארגון, ממש, ומבסוטה להיות חלק. טוב, יופי, טוב לשמוע. טוב, באמת, לי, הדבר היחיד שהלוואי והיה לי יותר פנאי, לקבל את כל מה שאפשר עוד מאיחוד. טוב, שהילדים יהיו קצת יותר נכון, גדולים. נכון, לגמרי, כן. גם יש שם עוד מקום גם לעשות עוד דברים בייחוד, לעשות הרצאות, להתנדב בעוד מקומות, קורסים, זה בעיניי, זה מדהים בעיניי. אל תדאגי, אנחנו נגיע לזה. מעולה. מקודם את אמרת שעבדת בבית מרקחת, ומשם נכנס לך הרעיון לעשות הסבה. את יכולה לפרט מה בדיוק עבר לך בראש? כן, בטח. אז זה התחיל, אז בעצם הבית מרקחת, כמו שאמרתי, הוא גם קונבנציונלי וגם משלים, כלומר, יש שם טעימה מכל העולמות, וזה התחיל בחופשת לידה ראשונה שלי, עם הבת שלי, שהיום היא בת 12, שדגדג לי לעשות משהו, לזוז, לשנות טיפה, והתחלתי להסתכל על האפשרויות, ואז אמרתי, מה, סיעוד, זה קרץ לי, להיות אחות זה קרץ לי, ואמרתי 4 שנים זה מטורף, שחררתי את זה. הגיעה חופשת לידה שנייה, ועוד פעם, זה בעצם מה שהיה לי חסר מבחינת הרפואה המשלימה, זה בבית מרקחת היינו צוות קטן, והייתה לי קליניקה צמודה של הטיפולים בעצם האישיים, ואני שם לבד בקליניקה, שהכלי הזה גם מדהים, כן? אבל זה אני והמטופל, ולא היה לי איזשהו... אני בן אדם מערכתי, אז לא היה לי שם בעצם את הצוות ואת המערכת שגם מקדמת וגם עוטפת וגם אפשר לעבוד ביחד, זה מה שמאוד מאוד מאוד היה לי חסר, ותמיד תמיד היה לי פשן לגוף האדם תמיד, כלומר לבריאות וטיפול, וכמה שהרפואה המשלימה באמת באמת מדהימה, אני בן אדם מאוד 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 אנרגטי, אז בגלל זה גם בחרתי, כלומר כשעשיתי את ההסבה, אמרתי אני חייבת מיון, כלומר זה, אמרתי אין סיכוי שום מחלקה בבית חולים, כלומר אני הולכת לעבוד במיון, באקשן, ועם השנים בבית מרקחת, התחום הזה והלימודים הקודמים שלי, התחום הזה אין מה לעשות, של המערכת של גוף האדם, של as is, שפותחים מה שרואים, פיזיולוגיה, אנטומיה, יש לי פשן לזה, כאילו זה, וזה תמיד היה שם. אז זה היה, באמת, אז בחופשת הלידה השנייה החלטתי שאני עושה את המעשה הזה, והיה לי, כלומר, היה לי עוד, הייתי צריכה עוד כמה השלמות באוניברסיטה, ברפואה סינית אין תואר, אז עשיתי עוד השלמות, מכירים, מאוד, מאוד יפה המסלול שהם עשו לי שם באוניברסיטה, עשיתי כמה השלמות באוניברסיטה, ומשם הלכתי להסבה, אז זהו, בגדול זהו, אני נורא מבסוטה מהבחירה הזאת, היה לי, זה תענוג, אמרתי לכם, זה כמו בסרט, זה ממש lifetime experience מבחינתי, העבודה הזאת. עוד שאלה, יש לנו מתנדבים מאיחוד במיון בחדרה, נכון, נכון? אורי מהממים, כן. ספרי לי קצת מה הם עושים שם. אז החבר'ה שיותר ותיקים הם ממש עושים הכל, כלומר עד כמובן לא לוקחים תרופות, לא נותנים תרופות, אבל קודם כל הם עוזרים לנו בטירוף, הרי אנחנו understaffed understatement מה שנקרא, ואז כשהם מגיעים הם פשוט מצילים אותנו, באמת, דוד שמנהל, מנצח על כל הסאגה הזאת, הוא כל ערב שואל אותנו מה קורה במיון, וכמה אם צריך להזעיק עוד חבר'ה שיעזרו לנו, אז החבר'ה שכבר ממש משופשפים במיון, הם עושים מה שנקרא קבלות סיעודיות, כמעט מאלף עד דף, הם ממש עושים לו אנמנזה, אנחנו כמובן הצוות הסיעודי עובר ובודק ומסתכל איתם ביחד, אבל ברמת האנמנזה ולקיחת דמים ו-EKG, ומדווחים לנו על דברים שלא נראה להם, נכנסים איתנו להחייאות, למצבים קריטיים, הם נכנסים איתנו גם להחייאות, ונותנים שם יד, באמת באמת הם ממש חלק מהצוות, ומאוד מאוד מאוד זה ממש במשמרות מאוד קשות, יש הבדל שמיים וארץ אם יש לנו שם צוות של איחוד שלא.
כן, כן, ממש עזרה מדהימה. טוב, טוב, טוב לשמוע. כן, והם אחלה חבר'ה שם. תבוא גם כן. אלינו קצת, צ'ארלס. לא, אני ברמב"ם. בסדר, בסדר. טוב, אז זהו, אין לי כל כך עוד מה לשאול. יש לך משהו שאת רוצה להוסיף? לא, אולי לא. נראה לי טוב, זהו. אוקיי. תודה רבה ושנה תודה. טובה. תודה לכם, שנה טובה. ביי.